קבצה, כן, יש פה בן אדם דיווח על זה, קנה אני אבדוק לגבי פשוע. אנחנו פה במקום, זה בדיוק מול מוסררה על נביאים קטן. קיבלתי, בסדר גמור. מה שחשוב כרגע מבחינתנו לכל הכוחות שנמצאים באזור, לפתוח 200 עיניים, כי יש לנו חשוד שאנחנו עדיין לא יודעים איפה הוא נמצא, פחות בהיבט של סגירות, בסדר? יותר לשים לב לפתוח עיניים לגבי הקבל הזה עד שיעטרו אותו, תאשר לי קבלה. 530, אני סגרתי את נביאים אחד לכיוון הנביאים קטן, קיבלת? 533, 13, אנחנו פה במקום, זה בנביאים, יש אנשים חרדים, הם דיווחו על זה, יש פה יסם איתם, דיווחו על גם סכין מטבח, נלקחה כבר על ידי השוטרים פה במקום, כרגע אין פצועים. תפתחו עיניים, טוב טוב. החשוד לבש קפוצ'ון שחור עם חשפו. תכיר, תחשיד, שלא תפסו אתכם שם למוחרת. באותו חשוד שעונה לתיאור, מיד ביצענו פריקה מהירה ובניסיון שלו לברוח לכיוון מערב, השתלטנו עליו, עצרנו אותו ולאחר מכן נלקח לחקירות. הדיווח לכוחות בשטח, הפועלים בשטח, תרם לנו רבות להגיע לאותו מפגע שברח מזירת האירוע והביא לתפיסת אותו מפגע בנקודה שבה אנחנו נמצאים כרגע. בסופו של דבר אנחנו פעלנו כמצופה מכל שוטר במשטרת ישראל. במהלך משמרת צהריים התקבל דיווח על פיגוע באזור שער שכם. מיד קבלת האירוע התחלנו בסריקות ושחזורים במצלמות לאיתור האירוע. ברגע שאיתרנו את האירוע בשחזור, הוצאנו לכוחות בשטח את התיאור לבוש ואת הנתיב בריחה. בסופו של דבר הצלחנו לצמצם את הדווח בריחה של אותו חשוד. העברנו דיווחים בגל לכוחות שהגיעו לאותו מיקום ועצרו את החשוד. התחלנו באירוע עם דיווח יחסית מעורפל. בסופו של דבר, לאחר תיעוד סדור שהוצאנו מהמצלמות, אנחנו מבינים שמדובר בניסיון פיגוע, פיגוע דקירה, פר אקסלנס, בן אדם הולך, מחזיק אותם, נע איתם עד הנקודה הזו, מוציא את הסכין מהמעיל ומבצע דקירה. הפעילות המשולבת של הכוחות יחד עם הטן בפריסת מעגלים הוכיחה את עצמה, אבל באמת, תפיסה יפה, משמעותית.